שלום לכם, אנחנו עכשיו בחורבות היישוב סנור. הגיעו לפה המונים 12 שנה אחרי הגירוש הנפשע. הגיעו לפה המונים להגיד סנור שייכת לעם ישראל, לארץ ישראל, ובעזרת השם נחזור גם לגוש קטיף, לכל חלקי ארץ ישראל השלמה. אנחנו פה בסנור, אלפים, מאות רבים, מאות רבות של אנשים פה. ברוך השם, יונתן רזל, ברוך השם, עוד נשוב ונבנה את סנור ואת כל גוש קטיף ואת כל ארץ ישראל השלמה. בימים אלו מלאו 10 שנים לישיבת חומש העומדת בחזית המאבק לחזרה לחומש ולשנות תחילה. פתחנו מלכתו גיוס תמות להחלטת הישיבה. הגרו לנו להגיע ליד שפגעו לעם וזמנים לתאום לחמש. שלום לך. אתה מחברו אותה, לא? רגע, אני בא. לפני שהתחלנו, ישבנו, באנו פה מוקדם להקים את כל הבמה הזאת ביחד, ופגשנו פה את חלפון, סיפר לנו על הבית כנסת, איזה לב, איזה כאב בלב, ידעת שפה מתחת יש בית כנסת, אולי את חלקים לא יודעים אפילו, אבל אני גם לא יודע אם הייתי מושר לעמוד שם, לא יודע, אני קצת מסתפק לגבי איזה. סיפר לנו איך פשוט קח את כל החסכונות שהיו לו והחליט שהתחלה התפללו פה במסגד, ככה הבנתי, הלכתי שם בדיוק עם הבן שקצת יטהר, והחליט שמקים פה בית כנסת בעשרת ואותיו, הרבה תפילה ואמונה, הקים פה בית כנסת. הבנתי שכשבאו לפנות פה לגרש לא הצליחו לשבור, פשוט באו עם הפטישים הכי חזקים והמכונות הכי חזקות, לא הצליחו לשבור פה את המבנה, בסוף החליטו, אפשר אפילו להגיד את זה, לקבור את זה, לא יודע. אז הנה, אנחנו חושבים פה מימין, משמאל, לבית כנסת הזה, פנים שלנו לירושלים, ביתים על חומש, מאחורי הבניין פה. מצד אחד, באמת, קדוש ברוך הוא מפנק אותנו כל כך להיות פה בארץ. אלפי שנים חלמנו להיות פה. אנחנו בעצם הדור ככה, דורות הקודמים. מה שאף הדור הזה, שנולד רחוק, התפלל, החליט לוותר על הכל בשביל לחיות פה בארץ. אמרתי את הירדן,
Yeah.